לא רציתי שיראו את עצמם ילדים של אימא שספגה מה שספגה, שראתה את הגרמנים מקרוב, שמהשלטון שלהם שרק נכנסו לעיר. בסדר. זה היה 1 בספטמבר 39 בשבת. שמענו ברדיו שהם בלודג'. כבר מאותו רגע רק פחד היה בלב, בראש, הפחד. אל מלא רחמים מפי החזן הראשי לצה"ל, אבא עם זקן. נשמע יחתים ותשקור. שק! אז אמרתי לאבא, אבא, תעשה לך רק זקן קטן, כמו שלא יהודים גם כן רוצים. אבא, שלא תהיה בסכנה בגלל זקן. אני אמרתי לאבא, אבא, אני אשמור את הזקן, אני אעטוף אותו, רק שלא יהיה עליך, זאת סכנה. זה היה באותו שבת, סבתא? כן, קיצר, אבל... חיסלו את הגטו, אז אמרו לנו, קחו איתכם רק את הדברים הכי חשובים וכלי אוכל ותארזו, תלבשו רק בבגדים שאתם צריכים, לא עם חבילות גדולות, לא נוח. כך הביאו אותנו לאושוויץ, לא ידענו לאן הביאו אותנו, לא היה שום שם, שום שלט. רק כשראיתי בפנים איזה שינוי במראה של אנשים, אז רק נחרדתי. מה, גם אני אראה ככה? גם אני אהיה ככה? פחדתי על אמא, פחדתי על אבא.